היי, מה שלומך? קוראים לי אבי, אני אב לשני ילדים מקסימים, בן 36, עצמאי בתחום שלי 11 שנה. רציתי לדבר איתך קצת בגובה העיניים. כמה פעמים ניסית לפרסם את העסק שלך בכל מיני דרכים? שלטים גדולים, כל מיני עלונים בעיתונים. אמרת, אני אהיה חכם, אני אלך קצת לפייסבוק, אני גם אנסה. ראית, לא דרך לעשות את זה, גם שילמת לכמה אנשים בדרך שיעשו את זה בשבילך. לא כל כך הלך, אה? יש לי רעיון בשבילך, משהו חדש שמצאתי וגיליתי איך עושים את זה בקלות. קוראים לזה יוטיוב. יוטיוב זה לא רק לראות סרטים, זה גם לעשות כל מיני פרסומים לעסק שלך ולהרוויח מהם כסף. אז אם אתה רוצה לדעת איך עושים את זה, יש מישהי מדהימה שאני מכיר, קוראים לה רעות קודש. עושה מיני קורס ב6 שלבים, סך הכל 6 שלבים, ממש קצר ולעניין, שתלמד אותך איך לעשות כסף מיוטיוב. אתה מאמין שזה יכול להיות? אז כדאי שתלחץ פה למטה ותמשיך לשלב הבא, תקשיב לגברת, איך עושים את זה. זה הרים לי את העסק פלאים, פשוט תודה. אז יאללה, תתחיל גם אתה להרוויח. יאללה ביי, בהצלחה.